עוד נשיאת כפיים הלכה ה', נשיאת כפיים זה ברכת כהנים. בהלכה ה', זה הולך לפי תורה ל"ד, ליקוטי מוהר"ן ל"ד, זה תורה מרכזית בברסלב. יש כמה תורות מרכזיות בברסלב, זה אחד מהן. נשיאת כפיים. מה? נשיאת כפיים. לא, תורה ל"ד. ואתם תהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה שיש נקודה, בכל יהודי יש נקודה שהיא מבחינת צדיק, שהנקודה הזו, שם שורה האהבה הקדושה, שם שורה אהבת השם. ועל ידי שמירים את אור הנקודה אל הלב, על ידי זה מתבטלים כל האהבות הרעות ששורים על הלב. ויש שלוש נקודות שצריך להתחבר אליהם לקבל מהם את האור הזה. אחד, זה הנקודה שלו בעצמו, שעל זה נאמר פי ידבר חוכמות, והגות ליבי תבונות, שנמשך האור, הנקודה נקראת יוד, והמשכת האור אל הלב נקרא וב. זה נקרא יוד וב, זה נקרא שורוק, נקרא מלופום. מלופום זה האותיות, הניקוד של שורוק, זה נקודה וב עם נקודה באמצע, שזה נקרא יוד עם וב. היוד זה החוכמה, זה מעיין, שמשם יוצא האור, יוצא השפע. זה נקרא יוד, שזה רק נקודה, והוב זה הנחל שנמשך מן המעיין. אז יוד וב, יוד... אצל הבן אדם בעצמו זה פי ידבר חוכמות, הפה הוא היוד, הפה הוא החוכמה, שפי ידבר חוכמות, משם נובעת החוכמה, משם יוצא האור, אור האהבה, והגות ליבי תבונות, וזה מאיר אל הלב, וזה נעשה על ידי שאדם מדבר בינו לבין קונו. זו הנקודה הראשונה, שעל ידי שהיהודי מדבר בינו לבין קונו, על ידי זה נמשך, מהירה הנקודה מיני ובי, הנקודה שנמצאת בו בעצמו. והנקודה של חברו מירה בליבו על ידי שהוא מדבר עם חברו בירת שמיים. כי לכל יהודי יש נקודה מה שאין בחברו. ועל ידי שמדברים זה עם זה, אז מירה הנקודה של החבר אל תוך הלב שלו. וזה אור אחר, זה אהבה, זה גוון אחר של אותה אהבה. ועד צריך לקבל גם את האור הזה, גם את הנקודה הזו אל תוך הלב. ושתי הנקודות האלה, שהן בעצם הרבה, כי חברו זה עוד 60 ריבון נשמות. כל עם ישראל, כל הנקודות של כולם, שכל ישראל ביחד צריכים לקבל מהנקודה של הצדיק. שיהיה נקודה מרכזית, שהצדיק עולה לכל נשמות ישראל, והם ענפים שלו, שמקבלים ממנו, וצריך גם לקבל ממנו, הערה אל הלב, ישר אל הלב, הערה מהנקודה של הצדיק אל הלב. זה נעשה, הוא לא אומר איך זה נעשה. לקטי מורן הוא לא אומר איך זה נעשה. הערה שלו על ידי דיבור בינו לבין קונו, הערה של חברו על ידי דיבור עם חברו. אבל הנקודה של הצדיק, רבנו לא אומר איך זה עובר. אז רב נתן אומר את זה דיבור עם הצדיק. הוא אומר את זה בכל תפילין, הוא אומר את זה בכל בכל נשיאת כפיים הלכה, דיבור עם הצדיק. שהוא מדבר עם הצדיק, ככה הוא אומר בהתחלה, שהוא מתחיל פותח את התורה הזאת בהתחלה. אבל איפה הצדיק, איפה? בבחינת הציון שלו? מבואר שמעניין לתפילה. בתורה הזו מעוניין, מדובר שזה מבואר שכל זה עניין לתפילה. שהוא עולה כאשר הנקודה, שהוא מבחינת צדיק מושל אל הלב. שזהו עניין מה שצריכים לדבר בינו לבין קונו, לפעמים שיחתו לפניו יתברך, לעורר ליבו לעבודתו יתברך. וכן צריכים לדבר עם חברו בירת שמיים וכו', וכן צריכים לדבר עם הצדיק בעצמו. ככה הרב נתן לומד, שהנקודה השלישית על זה שמדבר עם הצדיק. הכל כדי לקבל אור הנקודה הקדושה של הצדיק משה לקושרו אל הלב, להעיר מנתפי לדבר חוכמות, לתוך בינת והגות ליבי תבונות, לבטל חרפת לב, עולת לב שם כל האהבות הרעות, האהבות הנפולים, כל התאהבות, כל האהבות הנפולים. כי שם אצל הנקודה השורה אהבה הקדושה. אז זה רבי נתן. רבי לוי יצחק, שהוא כותב בתמימי דרך, שקם יש לו מכתב על השניים, יותר ממכתב אחד על התורה הזו, שם אומר שלדבר עם הצדיק, הכוונה לקבל מהספרים שלו, ללמוד את הספרים שלו, שזה גם נקרא, אולי אפילו העיקר, שזה עיקר הלימוד מה שהוא מדבר עם הצדיק, שהוא מקבל את הדיבור מהצד של הצדיק, על ידי הספרים שהוא כתב. בכל אופן, בליקוטי מוהר"ן לא כתוב איך מקבלים את הנקודה של הצדיק, ואז יש בזה דרכים שונות. וכשנלמד את הליקוטי הלכות יותר ויותר, אולי לא היום, אבל מי שלימד את ההלכות, ליקוטי הלכות על התורה הזו, יראה שהנקודה הזו, היוד והוו, זה יסוד שהוא מתפרס על פני כל העולם כולו. למשל פה בתורה הזו בעצמה, ועל זה יהיה גם השיעור עכשיו, הוא אומר שיש כמה בחינות ביוד וו, יש בכלליות ובפרטיות, כך הוא אומר, בליקוטי מוהר"ן. מבחינת מלוא פום, שזה היוד וו, שיש בכללות ובפרטות, כי עשרת הדיברות עם הלוחות, ובחינת מלוא פום שהוא יוד, והלוחות הם וו. עשרת הדיברות זה עשר, עשר דיברות זה יוד, והלוחות הם וו, כמו שאמרו חז"ל, והלוחות אורכן שישה ורוחבן שישה. האורך והרוחב של הלוחות היה שישה טפחים. אז השישה טפחים מרמז על הוו.
אז זה עשרת הדיברות עם הלוחות, זה יוד וו, שעשרת הלוחות זה היוד, זה החוכמה, זה הנביאה, זה המעיין, והלוחות זה הוו, הם מקבלים את, את האור הזה של עשרת הדיברות בתוכם, כי האותיות היו חקוקים על הלוחות, והתורה עם העולם גם כן יוד וו. כל התורה, עשרת הדיברות זה רק המרכז של התורה, זה הלב של התורה, אבל התורה בעצמה כל כולה, כולה יוד לגבי העולם, כי התורה יוד, שנקראת ראשית חוכמה, יוד זה החוכמה, והעולם הוא וו, שנברא בששת ימי המעשה, אז גם התורה עם העולם זה יוד וו, והצדיק עם ישראל הם גם כן יוד וו. הצדיק הוא יוד, כי צדיק הוא יוד, כי הצדיקים נקראים חכמי העדה, וישראל הם נת וו, שהם תמכי אורייתא, הם תומכים בלימוד תורה, הם נותנים צדקה ללימוד תורה, ונקראים ווי העמודים, זה נקרא ווי העמודים. אז גם ישראל זה וו, אז הצדיק הוא יוד וישראל זה וו. ואצל כל אחד ואחד מישראל בפני עצמו יש גם כן מבחינת יוד וו, כמו שאמרנו עכשיו, פי ידבר חוכמות, בגוד לבי תבונות, זה יוד וו שבפני עצמו, זה אומר פה ארבע בחינות של יוד וו. אבל אני אומר, רבי נתן על זה, כאן, בהלכות נשיאת כפיים, הלכה ה', והנה מבואר על פי התורה הזאת, שעיקר התפילה כדי להעיר ולקשר לנקודה, שמנת פי ידבר חוכמות, אל הלב, שמנת והגוד לבי תבונות, שזה מנת מלא פה, מנת צדיק מושל, שעל ידי שאדם זוכה לבטל תאוות הרעות שלו, על ידי זה נשלם דיבור פה שלו. והתפילה שלו בשלמות, ואז הוא יכול למשול בתפילתו על כל העולם כולו. הוא זוכה לצדיק מושל, וזה תכלית הבריאה. שעם ישראל ימשלו בעולם, ויניגו את העולם על ידי תפילתם. כי ישראל מושלים בתפילתם, להמשיך כל ההשפעות, רפואות ופרנסה, בני חי ומזונה. ואפילו לשנות את הטבע. ממשלה מדובר ממשלה לגמרי. התכלית היא שעם ישראל ימשול בעולם, ממשלה גמורה. אבל כל זמן שהדיבור פגום, אפשר לזכות לזה, ולזכות להשלים את הדיבור, צריך לנקות את הלב מהאבות הרעות. וזה נעשה על ידי ההתבודדות, ועל ידי הערת הנקודה, האהבה הקדושה, שנמשכת מהנקודה, היא זו שמתקנת את האהבות הנפולים, את האהבות הרעות. ואז יש ארבע בחינות של יוד וו. המשכת הנקודה, שהיא יוד, אל הלב, על ידי הוו, זה בכמה בחינות. ואומר רבי נתן, וכנגד זה, כנגד ארבע בחינות האלה שאמרנו, שהם יוד וו, שזה, עוד פעם נחזור עליהם, עשרת הדיברות עם הלוחות, זה יוד וו, והתורה עם העולם, זה יוד וו, והצדיק עם ישראל, זה יוד וו, וכל אחד בפני עצמו, הפה והלב הם יוד וו. הוא אומר, כנגד ארבע אלה, ארבע בחינות של מלופום, של יוד וו, שהביא רבנו, הם ארבע חלקי התפילה. חזל כבר חילקו מאז, לפני אלפי שנים, חילקו את התפילה לארבעה חלקים, כנגד ארבע מלופום האלה. כי התפילה היא קרה להמשיך ולהעיר ולקשר הנקודה שבנת מלופום. זה כל התפילה היא בשביל זה. להמשיך את הנקודה אל הלב. אז למה צריך את כל הארבע האלה? מה עושים שם? כי בתחילה אומרים קורבנות וקטור. תחילת התפילה זה לתאר עולם העשייה על ידי הקורבנות, שמתאר עולם העשייה כידוע. שעיקר תיקון וברור עולם העשייה על ידי הקורבנות וקטורת. כל המערכת הזו של הקרבת הקורבנות והקטורת בבוקר, הכל לתאר את עולם העשייה. מה צריך לתאר את עולם העשייה? ועל ידי זה נעשה בנת המלופום של התקשרות העולם אל התורה. התארה הזו צריכה בשביל לחבר את אור הנקודה של התורה אל העולם כולו, אל העולם. כי קודם שמתארים עולם העשייה, בוודאי אין לו כוח להתקשר אל התורה הקדושה. הוא אומר רבי נתן, הוא התחיל לגלה לנו פה סוד, לפי רבנו היינו חושבים, שאדם מדבר, מתחבר האור של הנקודה עם הלב וגמרנו. הוא אומר, זה לא פשוט. זה לא פשוט, צריך להכין טוב טוב את הקרקע כדי שהנקודה תוכל להעיר. כי קודם שהם תארים עולם העשייה, אין לו כוח להתקשר אל התורה הקדושה שהיא הנקודה שלו. אפילו שתעשה מה שתעשה להמשיך את האור מהנקודה, אין לאן לבוא, האור אין לו לאן להעיר, האהבה הקדושה לא שורת כי העולם תמה. צריך לתאר אותו מקודם כדי שתוכל האהבה הקדושה להתקשר אליו. מה? תוך הלב. אל תוך הלב, הלב לא מוכן לקבל עדיין. זה היה נראה לפי התורה הזו, שתמיד הלב מוכן לקבל, ותמיד הלב מוכן להשפיע, רק הבעיה זה להמשיך את זה לזה. הוא אומר, לא, זה לא ככה. אנחנו נראה שזה עוד יותר ויותר לא ככה. שצריך הרבה הרבה תיקונים כדי להגיע אל הפעולה הזו בשלמות. התיקון הראשון זה לתאר את עולם העשייה. כי מה זה נקרא להאיר את האור האהבה של התורה אל העולם? שהעולם הזה, כל הגשמיות, כל מה שיש כאן בעולם, מסתיר את השם. לא רואים את השם. שהתורה מהירה אליו, אז מרגישים אהבת השם בכל דבר. כמה שאור האהבה
שורה מן התורה אל העולם, ככה יותר מתגלה שהכל פה נעשה ידי של השם דוח, ושזה הכל לטובה, ושאין פה שום, שום רע. כל זה נעלם ונסתר, הכל צריך, זה נקרא להעיר את תארת התורה אל העולם. ועכשיו שהעולם תמה, כמה שהתורה תעיר, העולם לא מקבל את ההערה הזאת. אבל על ידי שאומרים קורבנות וקטורת, שבזה מתארים ומבררים עולם העשייה מהקליפות, על ידי זה אנו מקשרים עולם העשייה שנברא בששת ימי המעשה, שהוא בחינת וב, אלא תורה שבחינת יוד. אז כל התיקון הזה של קורבנות הוא בא בשביל זה, להכין את העולם שיוכל לקבל את האור של התורה. ובשביל זה היו אנשי המעמד עוסקים בתורה בשעת הקורבנות, כי הקורבנות היו הכהנים עוסקים בזה. הכהנים היו עוסקים להקריב את הקורבנות בבית המקדש, ובזמן הקרבת הקורבנות היו הלוויים עומדים ושרים. הלוויים היו עומדים ושרים, ועוד חוץ מזה היו שם אנשי מעמד, שזה משמרות מעם ישראל, שיושבים ולומדים, היו עומדים ולומדים תורה. ומה העניין של לימוד התורה בשעת הקורבנות? למה צריך את זה? הוא אומר, עכשיו ברור, לפי מה שאומר רבי נתן, בשביל זה היו אנשי המעמד עוסקים בתורה בשעת הקורבנות. כי עיקר הקורבנות לתאר העולם ולקשרו אל התורה. כל הקורבנות באות בשביל זה, לקשר את העולם אל התורה. ובשביל זה היו עוסקים בפרשת בראשית, שמדבר מתחילת הבריאה שברא את העולם בששת ימי המעשה. עצם הבריאה, עיקר הבריאה, שעדי זה ממשיכים ומירים לתבב, שהתקשר אל התורה, שמנת יוד, מנת בראשית. כי בראשית מנת נקודה. בראשית בעצמו היא נקודה. כמו שכתוב בתיקונים, בראשית נקודה בהיכלי. זה נקודה בהיכלו של הקדוש ברוך הוא, בכנת ראשית חוכמה. ראשית חוכמה זה נקודה. כי כשמעידים שהשם בהברה עולם וששת ימי המעשה, על ידי העדות הזו שקוראים את הפרשיות האלה של, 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 של בריאת העולם בשעת הקורבנות, על ידי זה עיקר הערת הנקודה שהיא חוכמה בחינת התורה. על ידי זה זו התורה שמירה בעולם שנברא בששת ימי המעשה. כי בה ברא העולם, כי באורה את הברא קודש הבריך הוא אלמה. כל העולם נברא על ידי התורה. אחר כך זה נסגר ונסתם ונעלם האור של התורה מן העולם, אבל בתחילה זה היה מחובר חיבור אחד. באורה את הברא קודש הבריך הוא אלמה, שהוא בנת חוכמה. העולם נברא בחוכמה, כמו שכתוב כולם, בחוכמה עשית. וזה בחינת פרשת איזו מקומן. אחרי שאומרים קורבנות שמתארים בהם את עולם העשייה, אז אחרי כן אומרים פרשת איזה מקומן של זבחים. איזה מקומה של זבחים, למה, מה העניין הזה של הפרשה הזאת? כבר אמרנו קורבנות, אמרנו כבר תמיד, אמרנו כבר דישון המזבח, ואמרנו הטבת הנרות, וקטורת, כבר סגרנו, כבר סובבנו את הכל, כבר מה צריך עוד עכשיו להגיד פרק, איזה מקומה של זבחים? הוא אומר, את זה אומרים כדי לברר ולהעיר כל הנקודות טובות שיש בכל המקומות של בית המקדש, שיעירו בכל העולם. ההערה של התורה אל העולם עוברת דרך בית המקדש. בית המקדש זה היה יושב על המקום שמשם התורה מאירה. התורה הקדושה מאירה את אור האהבה. אור האהבה זה דבר נפלא. זה דבר, אנשים שואלים מה זה אהבה? מה זה אהבה? אהבה זה אור. אנחנו חושבים שאהבה זה איזה מין רגש, כזה מחפשים את זה בנפש. אהבה היא לא בנפש. אהבה היא גבוהה מאוד, היא אדירה, היא אור עליון גבוה מאוד מאוד מאוד, שכאשר הוא מאיר, מתעוררת גם הנפש. אבל אהבה בעצמה זה משהו עליון מאוד. עכשיו, איך מביאים את זה לעולם? איך מורידים את האור הזה לעולם? יש נקודה שמשם זה בוקע, ועל הנקודה הזו יושב בית המקדש. ובית המקדש התפקיד שלו זה לקבל את הנקודה הזו ולהפיץ אותה אל כל העולם כולו. אז לכן צריך לומר את משנת איזו מקומן של זבחים, כדי שיעירו כל הנקודות הטובות שיש בכל המקומות של בית המקדש, שיעירו בכל העולם, שעל ידי זה יש כוח לעולם מתקשר אל התורה. זה מה שאמרנו, לא רק התארה של העולם כדי לקבל את האור, אלא צריך גם לפתוח את האור של התורה ולפזר אותו בעולם. הכל צריך תיקון, זה לא נעשה מלבד. כי עיקר הערת עצם הנקודה הקדושה הוא בבית המקדש, שעיקר יסודו על נקודת האבן שתייה. הרי המרכז של בית המקדש זה אבן שתייה, שעליו עמד הארון עם הלוחות, שהוא בחינת הנקודה הקדושה של העולם. כי כמו שבפנימיות התורה היא היוד והעולם מובר, ונמשכת ההערה מהעולמי התורה אל העולם, גם בגשמיות יש יוד ובב, שזה נקודת אבן שתייה היא היוד, שמשם נמשך האור והעולם, שאר העולם זה הבב. ונקודת האבן שתייה, שזה הנקודה הקדושה של העולם, שם היה עומד הארון עם עשרת הדיברות. שם עיקר היוד והבב העליון הפנימי שדיברנו עליו קודם, שגם עשרת הדיברות עם הלוחות זה גם כן יוד ובב. והם כל שניהם, גם עשרת הדיברות שחקוקים על לוחות, היו עומדים שם, על האבן שתייה. ושם עיקר ההתקשרות וכלליות העולם אל התורה.
משם זה מה שנאמר, כי מציון תצא תורה, על זה מדובר. נכון שגם יוצא משם תורה, ופסק הלכה, וברור התורה, אור גם כן יוצא משם, אבל עיקר כי מציון תצא תורה, זה אור התורה, זה אהבה הקדושה, להרגיש שיש השם בעולם, שהשם ממלא את כל העולם, והכל לטובה, אין פה שום, זה אהבה כזו, זה כזה חיבור, כזה דבקות, ומשם נמשך הקדושה לכל מקומות הבית המקדש. ומקודש קודשים האור הזה יוצא, והוא מתחיל להתפשט. לאט לאט, הוא לא מתפשט בבת אחת כמו איזה מנורה ששמירה לכל העולם, אלא זה מאיר מקודש קודשים אל ההיכל. ובהיכל יש מזבח הקטורת ויש מנורה, וזה נמשך האור אל שניהם, ומשם זה יוצא החוצה, אל מזבח החיצון, על ידי עבודת הקורבנות, זה יוצא להר הבית, ומהר הבית לירושלים, ומירושלים לכל ארץ ישראל, יש 10 קדושות, כן, זה מה שאומר, משם נשאר הקדושה לכל מקומות הבית המקדש, ומשם לירושלים, ולכל ארץ ישראל, שנתקדשה 10 קדושות, לכן יש 10 קדושות בארץ ישראל, זו למעלה מזו, כנגד אור הנקודה, שיקרה מבחינת יוד, הכל להעיר את היוד הזו, את הנקודה הזאת, מנת 10 הדיברות, הכל להעיר את זה בכל העולם כולו. וכל מה שהמקום סמוך יותר לנקודת האבן שתייה, שההיכל או המזבח, אז הוא מקודש ביותר, כמה שיותר קרוב לאבן שתייה, ככה יותר יותר קדוש, וההיכל היה כבר אסור להיכנס אפילו לכהנים, רק בשביל עבודה, שהיה צריך להתאים את הלוחות, את הנרות, הם נכנסים, להקטיר את הכתות, הם נכנסים, אבל חוץ מזה לא, לא נכנסים לשם סתם, לחצר זה לא ככה, לחצר כבר אפשר להסתובב בחצר, מותר להם, אז כמה שיותר קרוב לאבן שתייה, אז הוא קדוש יותר. ושלא לדבר על העבודות שנעשות בפנים. וכל קורבן לפי כפרתו, כן היה לו מקום בבית המקדש לשחיטתו ולזריקתו. כל התיקונים שלה של הקורבן היו נעשים באופן שמתאימים לעומק ההערה שהוא מאיר. כי עיקר כפרת כל העבונות הם על ידי אור הנקודה. ששם אור האהבה, הקדושה שורה, גם כפרת עבונות, זה גם כתוב בתורה, אז לא אמרתי את זה קודם. שכל כפרת עבונות נעשה על ידי זה, כי במקום שיש אהבה, אז על כל פשעים תכסה אהבה, אהבה מכסה על כל פשעים, גם בין אדם לחברו, גם בין אדם למקום, כיוון שמתעוררת אהבה הקדושה, מתכפרים כל ההבנות, בנת על כל פשעים תכסה אהבה, ועל כן היו כל הקורבנות על ידי הכהן, כי הכהן מנת חסד, הנקודה הזאת, אז שוב, כבר ראינו שיש הרבה יהודים ובבים, יש, יהוד זה הנקודה, ובב זה ההמשכה של אותה הנקודה, של אור הנקודה אל הלב, אז יש הרבה יהודים ובבים, כבר ראינו, עשרת הדיברות והלוחות, התורה עם העולם, הצדיק עם ישראל, כל אחד מיני ובי. אז גם בעם ישראל, בכללו, ניקח את עם ישראל, את כל הנשמות של עם ישראל, יש בנו גם כן יהוד ובב, הכהנים הם היהוד שלנו, והבב זה אנחנו, כל שאר עם ישראל. אז הכהן, זה העבודה שלו, אצלם שורה אהבה הקדושה, אצל הכהנים, עצם זה שהוא נולד כהן, זה מצוי אצלו. כבר ראינו שזה לא מהיר אצלו, אצל אף אחד זה לא מהיר סתם ככה, זה צריך תיקונים כדי להמשיך לגלות את האור הזה, מכל הכיוונים, גם מלמעלה, גם בתוך הנקודה צריך תיקונים, גם בבב צריך תיקונים, כדי שהאור הזה יצא ושהאור הזה יתקבל, אבל בגדול האור הזה נמצא שם, אם יהיו התיקונים זה יתגלה, כי הכהן מנת חסד, מנת האהבה הקדושה, ועל כן כפי שהיה הקורבן צריך לחפר, אז הכהן שהוא מביא את הקורבן, בשביל זה הוא מביא את זה, כדי להמשיך את האהבה הקדושה, אלה התיקונים שהכהנים צריכים לעשות, כדי להמשיך את האהבה ששורה אצלם. וכפי שהיה הקורבן צריך לחפר, כפי האהבה שהיה צריך לגלות, כן היה לו מקום בבית המקדש, אז הוא קיבל, אותו קורבן קיבל מקום לעבודה שצריכים לעבוד איתו, כדי שימשך אליו האור, כראוי, לפי המידה, לפי המקום. כי כל מה שהיה הקורבן צריך לחפר ביותר, היה לו מקום מיוחד וקבוע ביותר כגון, קודשי קודשים שצריכים צפון דייקה, קודשי קודשים שחיטתן בצפון, וקיבול דמן ולשרת בצפון, דווקא הם צריכים צפון. וכן יש קורבנות שהיו צריכים להכניס דמן להיכל, יש קורבנות שהיו מקבלים את הדם, אחרי השחיטה יש כאלה שרק זורקים את הדם על המזבח, זה הכל בחצר, אבל יש כאלה שמכניסים את הדם לתוך ההיכל, שזה כבר קדושה עצומה, הכל בשביל זה, כי אותו הקורבן כפי המשך האהבה והגילוי שהוא צריך לגלות, הוא צריך לקבל את אור הנקודה בתיקונים אחרים וגבוהים יותר, הכל כפי מה שהוא צריכים שזה הקורבן, להמשיך, בזה הקורבן להמשיך הכפרה ביותר מנקודת האבן שתייה, ששם עיקר האהבה הקדושה ששורה אצל הנקודה, אז הכל כפי האהבה שצריכים להמשיך על ידי אותו הקורבן, ככה צריך לעשות את התיקונים כדי לקבל את האור שיוצא ונובע, מקודש קודשים, ועל כן ביום הכיפורים, שאז אנחנו צריכים לחפר על כל ישראל, כולם, על כל העוונות והחטאים והפשעים של כל השנה כולה, אז יום הכיפורים, שזה יום מרוכז, שכל ישראל צריכים כפרה על כל העוונות של כל השנה, כי גם ישראל וגם השנה, בכל אחד מהם יש יוד ובב, ויום הכיפורים זה יום שמרכז את כל היוד ובבים, על כן אז היה צריך הכהן גדול,
לכנוס לפניי ולפנים לנקודת האבן שתייה בעצמה, אז הוא נכנס ממש לקודש קודשים, למקום הארון והלוחות, ולהמשיך הכפרה והסליחה מעצם הנקודה ששם עיקר אור האהבה הקדושה, שעד זה עיקר הכפרה, על כל פשעים, תחסי אהבה, זה בדיוק הסיבה שכל עבדת יום הכיפורים, ולכן זה דווקא ידי כהן גדול, שאמרנו שהכהנים הם היוד של עם ישראל, הם הנקודה של עם ישראל, אז כהן גדול הוא היוד של כל הכהנים, אז דווקא הוא, שאצלו האור האהבה הקדושה הכי מרוכז, הכי מתומצע, דווקא הוא עושה את כל העבודה, עד לקודש קודשים, והכל נעשה בעוצמות כאלה, שמתעוררת האהבה כזו, שיכולה לחפר על כל ההבנות של כל ישראל. זה, וזה עושים כל בוקר בתפילה, שאנחנו עומדים בתפילה ואומרים פרשת הכיור וקורבנות ותמיד וקטורת, זה בדיוק מה שעושים כל אחד ואחד מאיתנו כל בוקר. ואחר כך, אחרי שגמרנו קורבנות, אומרים פסוקי דזמרה, לקשר עשרת הדיברות עם הלוחות. הפסוקי דזמרה זה גם כן י' ו-ו', זה היה י' ו-ו' הראשון, רבנו אמר את זה בסדר אחר. רבי נתן מסדר את לפי סדר התפילה, קודם נקודת העולם עם התורה, ואחר כך עשרת הדיברות עם הלוחות. רבנו הביא את זה הפוך, הוא הביא קודם עשרת הדיברות עם הלוחות, ואחר כך העולם עם התורה. וזה, אם מישהו יהיה לו רעיון, למה שיתקשר אליי, ויגיד לי, מה, למה זה, רבנו הפך את הסדר? כי הסדר של רבי נתן זה סדר פשוט. הסדר של רבי נתן מביא, זה הסדר הפשוט. ולכן אנשי כנסת הגדולה סידרו את זה בסדר הזה. רבנו פה הפך. למה הוא הפך? לא יודע למה הוא הפך. הכל פנים, אחר כך, אחרי שלנו קורבנות, וזכינו בעזרת השם, בכוח הצדיק, שמעלה את התפילות, לתאר את עולם העשייה, ועכשיו העולם מוכן לקבל את אור התורה, אבל איזה, איפה אור התורה, אומר רבי נתן? עשרת הדיברות עוד לא מחוברים עם הלוחות, עוד לא חיברו את עשרת הדיברות עם הלוחות, אחר כך אומרים פסוקי דזמרה, לקשר עשרת הדיברות עם הלוחות, פלא פלאות, עשרת הלוחות בלי עשרת הדיברות, מה הן שוות? וגם איך אפשר להפריד, הרי עשרת הדיברות לא היו כתובים על הלוחות, הם היו חקוקים בלוחות. זה היה ממש חור, בתוך מעבר אל עבר. אז אם זה לא מחובר ללוחות, אז זה לא כלום. אין עשרת הדיברות בעולם בכלל. אין עשרת הדיברות בעצמם. אם הם לא בתוך הלוחות, אז איפה הם? מה איתם? הם כלום, הם הרי חקיקה, הם לא כלום. פלא גדול, אבל עכשיו אם יוצא השם, נוכל להבין קצת טיפונת מהדבר הזה. זה באמת עיקר השיעור, זה מה שזעזע אותי בהלכה הזאת, זה מה שרוצה להגיד לכם עכשיו, שעשרת הדיברות, הם לא מחוברים עם הלוחות, זה לא אוטומטי, זה לא אוטומטי, תמיד חשבנו שזה אוטומטי, זה מחובר, לא, זה בכלל לא מחובר, הוא צריך לעבוד עכשיו כזאת עבודה, פסוקי דזמרה, זה רבע שעה, בתפילה מהירה זה רבע שעה, הכל בשביל לחבר את עשרת הדיברות עם הלוחות, כי התקשרות והתחברות, אותיות התורה של עשרת הדיברות אל הלוחות, הוא נפלאות ממדעים. אומר רבי נתן, זה פלא שזה מתחבר בכלל. כי התורה היחדותו התברך. התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. והשם התברך מרומם ומנוסה מכל הרוחניות. אפילו מהרוחניות, לא נדבר מהגשמיות. מהרוחניות הוא מנוסה, מרומם. הוא בכלל לא שייך לרוחניות. רוחניות בשבילו זה בוץ. זה איפה הוא בכלל? התורה, איפה התורה בכלל? זה גבוה, גבוה. אבל כאילו דבר פלא מאוד. שתוכל התורה להתלבש באותיות? להתלבש בתוך אותיות? עד שיצטיירו ויכתובו על הספר או על הלוחות, הוא משווה את הספרים והלוחות, אותו דבר, לכתוב תורה? איך אפשר לכתוב תורה? אתה יכול לכתוב סיפורים, אתה יכול לכתוב אותיות, א', ג', ח', ת'. אפשר לכתוב כל מיני דברים, אבל שיהיה שם תורה, איך אפשר לעשות מזה תורה? רק השם יתברך מאהבת ישראל, צמצם את אור התורה בכמה וכמה צמצומים, עד שנצטמצמה התורה באותיות. הקדוש ברוך הוא עשה פלא גדול ראשון, שהוא צמצם את התורה, האור שלה באמת גדול, אדיר, הוא לא יכול להיכנס באותיות, אבל הקדוש ברוך הוא עשה כל מיני פלאים, ועטף את התורה, וצמצם אותה, והקטין אותה, וסגר אותה, ועטף אותה, ולאט לאט הוריד, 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 עד שנעשה התורה בתוך אותיות. עד שנכתבו על הלוחות, וכשנעשה בתוך אותיות, את האותיות האלה הוא כתב על הלוחות, והתורה בתוך האותיות. וזה בחינת, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב מכתב אלוקים הוא. היינו שהלוחות שהיה להם כוח להצטייר במותיות התורה זה מעשה השם. אי אפשר לכתוב את התורה על דבר סתם, חתיכת עץ, זה לא שייך בכלל. צריך שהקדוש ברוך הוא יברא חומר מיוחד, ויברא לוחות מיוחדים, שיהיה להם כוח בכלל לקבל את האותיות האלה, שאחרי שהוא עשה כבר ניסים ונפלאות לצמצם אותה התורה לתוך אותיות, האותיות האלה שהתקבלו אחרי כל הצמצומים, עוד צריך שיהיה נעשה מעשה השם כדי שיוכל לכתוב את זה עליו, משהו שיוכל לקבל את האור הזה. כי הם מעשה ונפלאותיו, מעשה אלוקים המה, הלוחות מעשה אלוקים המה. וזהו, והמכתב, מעשה אלוקים הוא, ככה כתוב פעמיים, והלוחות, מעשה אלוקים המה, והמכתב, מכתב אלוקים הוא.
והמכתב שנכתבו אותיות התורה ללוחות, מכתב אלוקים, הוא גם זה, גם זה פלא גדול. גם זה צריך התערבות מיוחדת של בורא עולם לחבר את, את, את האור התורה הזה שהצטמצם בתוך האותיות, לחבר את אותם האותיות עם הלוחות שהוא בעצמו ברא אותם בשביל לקבל את האותיות. כל זה פלא גדול. כל שלב ושלב בתהליך הזה זה פלא עליון, שיוכל כל העסק הזה להתחבר ושיהיה פה י' וו', שימשך האור למטה ויתקבל מלמטה ויוכל להמשיך כל ההערה הזו עד, עד, עד אלינו ממש. כמעשה השם ונפלאותיו העצומים, שיוכלו אותיות התורה להצטייר ולהיכתב על הלוחות. כי אותיות התורה בשורשם הם אורות נשגבים מאוד ועצומים מאוד, שאין כל העולמות יכולים לסבול אורם. אם האור של אותיות התורה היה מתגלה, היו כל העולמות נשרפים. אין כל העולמות יכולים לסבול אורם. זה כזה אור עליון, כזה אור עצום, שאין בעולם כלי שיכול לסבול את האור הזה. מכל שכן העולם הזה הגשמי, העולם הזה ישר היה מתפורר. רק היה מתגלה אור התורה, היה מתפורר, מתבטל כל העולם. אך בנפלאותיו העצומים, נצטמצמו כל כך עד שנכתבו על הלוחות וכנל. וכל זה כדי שיוכלו ישראל לקבל אור, את אור התורה, כדי שידעו לעשות רצונו יתברך ולהידבק בו יתברך. אז כל הפלאות האלה שהקדוש ברוך הוא עשה, הכל בשביל שנוכל אנחנו עם ישראל לקבל את התורה, ללמוד מהתורה מה לעשות, כדי שנוכל לקבל את האור של השם יתברך ולהידבק בו. ועל כן כשחטו ישראל בהגה נשתברו הלוחות. אז כל זה היה במעמד הר סיני בלוחות ראשונות. הלוחות מעשה אלוקים הם הזה רק בלוחות ראשונות. הלוחות השניות כבר משה רבנו חקק אותם. הוא חצב אותם, הוא לא חקק אותם. הקדוש ברוך הוא חקק אותם. באמת, את הכתיבה עשה הקדוש ברוך הוא גם בלוחות השניות. אבל הלוחות השניות כבר היה משה רבנו. כבר היו מעשה דב של משה רבנו. היה מדרגה יותר נמוכה. לכן זה העיר הרבה פחות. אבל על כל פנים, בלוחות הראשונות שיהיו מעשה אלוקים, שחטאו ישראל, נשברו הלוחות. ואמרו רבותינו ז"ל, שפרחו האותיות, ונעשו הלוחות כבדים ביד משה, ועל ידי זה נשתברו. אז שחטאו ישראל, פרחו האותיות. פתאום רואים מפה דבר נורא, שהאותיות האלה, שהקדוש ברוך הוא עשה כאלה מאמצים, וכאלה צמצומים, וכאלה נפלאות, בשביל לחבר אותם עם הלוחות, היה יכול להחזיק מעמד כל התיקון הזה רק כאשר ישראל קדושים וטהורים, כאשר ישראל לא חוטאים. ברגע שהם חטאו, ישר התקלקל כל החיבור הזה, והאותיות פרחו, נשארו הלוחות בלי אותיות, נהיו כבדים. אז משה רבנו הבין שפה התקלקל התיקון, הוא זרק אותם, שבר אותם. כי בוודאי כשאין ישראל עושים רצונו יתברך, אין הלוחות יכולים לקבל אור הגדול של אותיות התורה. אז החטאים פוגעים ביכולת של הלוחות לקבל את האור. ועל כן פרחו האותיות מהלוחות, ועל ידי זה נשתברו. כי אי אפשר להלוחות שיקבלו ויסבלו את אור האותיות התורה הקדושה, כי אם שישראל עושים רצונו של מקום, ומכוונים את ליבם אל התורה, ומשתדלים שיהיו דברי התורה נחקקים ונכתבים על לבבם, בבחינת כותביהם על לוח ליבך. אז הוא אומר שאנחנו חייבים להשתדל בדבר הזה. אתה רוצה שיכתבו אותיות התורה על הלוחות? אתה רוצה שהתורה שלך תהיה מחוברת עם האור העליון שלה? חייב אדם להשתדל לעשות רצונו של מקום. צריך לכוון את ליבם אל התורה. אדם צריך לכוון את עצמו אל התורה. אני רוצה לדעת את התורה, לקבל את התורה. רוצה לתת לתורה להשפיע עליי. שאני אתהפך להיות כמו שהתורה כותבת שצריך להיות. כמו שיהודי צריך להיראות. ושמשתדלים שיהיו דברי תורה נחקקים ונכתבים על לבבם, וצריך להשתדל שהתורה הזאת תחקק לי בלב. זה לא איזה דבר שלומדים אותו ועכשיו הוא חכם והוא יודע כל מיני דברים ויש לו כל מיני וורטים והוא יכול, זה כלום, לא על זה מדובר. מדובר פה שהתורה הזאת תחקק לי בלב, שתהפוך את הלב שלי, את כותבי מלוח ליבך. אנחנו חייבים להשתדל למשוך את זה אלינו בכל הכוחות. אנחנו עדיין לא יודעים כל כך איך, אבל לאט לאט אנחנו לומדים, וזה בשביל זה קיבלנו את התורה, כדי שהתורה תלמד אותנו איך חוקקים את הדבר הזה על הלב, איך נהפכים בעצמנו לתורה. אבל אנחנו חייבים להשתדל בזה. אם לא נשתדל בזה, אז האותיות לא יכולים להתחבר עם הלוחות. ואז אם היהודי באמת משתדל ומחפש, כי הרי הוא לא יודע כלום, הוא רק שומע עכשיו שהלוחות פה הם לא מקבלים את האור בחינם, אלא שצריך לעבוד בשביל זה. אז הוא מוכן לעבוד, הוא לא יודע מה. הוא אומר, איך שאתה מוכן כבר לעבוד בשביל זה? אתה משתוקק להתחבר לאור הזה? ואז השם יתברך עושה למען אהבתם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא לא רוצה לייסר אותנו לחינם, הוא לא רוצה להרחיק אותנו, רק התרחקנו מחמת האבונות, כי האותיות פרחו. ואנחנו עכשיו רוצים לחזור ולתקן את זה, ואנחנו לא יודעים איך.
אז כיוון שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה רוצה לתקן את זה, רק שאתה לא יודע איך, אז השם ברוך עושה למען אהבתם, ומצמצם אותיות התורה בדרכים נפלאים, ומזכך את זה העולם, עד שיהיה לו כוח לקבל אור התורה. הקדוש ברוך הוא עושה לך את הכל, הוא יזכך את העולם שלך, והוא יצמצם את אור התורה למקום שאתה נמצא שם, ואז יכולים אותיות התורה להצטייר, ולהיכתב, ולהתקיים על הלוחות, ואז באמת יוכלו האותיות להצטייר על הלוחות, להתקיים שם, ואז מהלוחות הם ימשכו לבית המקדש, בית המקדש לדעת התפילות לכל הארץ, וכל מיני דרכים שיש להמשיך את אור התורה, אבל ההתחלה כבר התחילה, לכיוון שיהודי מחפש ורוצה, מתחברים אותיות התורה ללוחות, שזה תחילת התיקון, בלי זה אין כלום, אדם יכול לעבוד, לקיים מצוות מבוקר ועד ערב, כל ימי חייו, בכל הכוחות, ועסוק בתורה, ולהתפלל תפילה, רק בתוך הלב הוא לא בוער, הוא לא מחפש, הוא לא מחפש את אהבת השם, את האהבה הקדושה, הוא לא עושה כלום. הוא עובד, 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 וזה לא מחובר מלמעלה, זה לא מחובר, חייב להיות השתוקקות ורצון, ולכוון את ליבו אל התורה. רבנו אמר שהוא מכיר למדן, למדן שלומד 24 שעות ביממה, והוא לא חשב מעולם על השם יתברך. הוא עוד לא זכה, הוא עוד לא... הוא עסוק מדי, הוא לומד. הוא למוד, הוא עסוק. כן, הוא עסוק מדי, אין לו זמן לחשוב על השם יתברך. הוא מלך להבין את הזוגיה, הוא מלך להבין את הזוגיה כל הזמן. אז המוח שלו מתמלא תורה, והוא מנותק לגמרי. הוא מנותק, אור התורה לא מוכן, אין לו כלום, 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 שום כלום. אבל כאשר יהודי חפץ ורוצה להתקרב להשם ובוער לו, הוא רוצה לראות את השם, רוצה לנו לראות את מלכנו. אז הקדוש ברוך הוא עושה למען אהבתה, ואז הוא מתאר את העולם שלו ומצמצם את אור התורה, ואז יכולים אותיות התורה להצטייר, להתכתב ולהתקיים על הלוחות, שזה מבחינת כתיבת ספר תורה על הקלף. גם אותו דבר בספר תורה שעל הקלף, יכול להיות שאדם קורא בתורה, בציבור, בשבת, והוא סתם מספר סיפורים, אלף לילה ולילה, סיפורי אחים גרים, זה לא, אין שם כלום, אין שם אור, כלום, זה לא ככה, האמת שעם ישראל כולם עושים את התורה, ואף אחד לא בא לשמוע קריאת התורה בשבת סתם ככה, ולכולם יש לנו נקודה, אבל זה חלש, כיוון שהרצון שלנו חלש גם העיירה חלשה, אבל אני מקצין את זה בכוונה, שאין כאלה יהודים שסתם בין בכנסת, אני לא יודע מה, בשביל מה, רק בשביל לדבר, זה מבטלות קריאת התורה, הם יהיו אסור, יהיו רפורמים, וזהו, יגידו שזה כבר ישן, ולא צריך את זה יותר, והפסיקו עם זה. אז זה לא, תמיד יש יהודי רצון, ותמיד זה מאיר קצת, אבל אנחנו רוצים שזה עיר באמת, צריך באמת להתעורר ולהיות חם. ועל כן אתה, בעוונותינו הרבים, אחר שנשתברו הלוחות, כיוון שהתיקון הראשון, שהיה תיקון מושלם, נתקלקל, אף על פי שאנו כותבים ספרי התורה על הקלף ועל נייר, גם על נייר, אפילו הספרים שנתפסים, אף על פי כן, לאו כל אחד זוכה לאור התורה. זה שהוא לומד בספר, זה לא אומר שיש לו את האור של התורה. כי לאו כל אדם זוכה שיהיו אצלו אותיות התורה כתובים וקשורים היטב על הספר. האותיות לא קשורים על הספר, הם כתובים פה בשחור, אבל מבפנים אין כלום, בפנים זה ריק. כי לאו כל אדם זוכה שיהיו אצלו אותיות התורה כתובים וקשורים היטב על הספר. זה רק מונח. זה מונח הציור של האותיות. כן. כן. נפש וגוף. כן, אין נפש, יש רק גוף. יש רק גוף. פה ראיתי, הבאתי ברמח"ל, הוא מדבר על אותיות התורה, הוא קצת כאן בדרך עץ החיים, זה ספר שמודפס בדרך כלל בסוף המסילת ישרים. הוא דבר קצת על האותיות, כן, אומר, כן התורה הזאת, אשר לפנינו, הוא נקרא קצת קודם, ואף גם זאת, הנה בדקדוק גדול, נמשלה לאש, התורה נמשלה לאש, הלא כל דברי כאש, נאום השם, ובהשוואה מדוקדקת, זה ממש כמו אש, הוא אומר, ממש בדיוק כמו אש, כי כאשר תראה הגחלת, שאינה מלאהבה, כן, גחלת, שהאש, לפני שהיא ליוו אותה, לפני שנפנפו עליה, והשלהבת היא בתוכה, כמוסה וסגורה, יש בפנים איזו נקודה אדומה, יש שם איזו שלהבת קשורה בתוך הגחלת, אבל הכל סגור. אשר בהפיח בה, אבל אם מפיחים בה רוח, אז תתפשט ותתלהב, אז הלהבה שבפנים מתחילה לפרוץ החוצה, ותצא, מתרחבת והולכת, ובשלהבת ההיא נראים כמה מיני גוונים, היא יוצאת באורות אדומים וצהובים וכחולים ושחורים וירוקים, תלוי בחומר של הגחלת. מה שלא נראה בתחילה בגחלת, בהתחלה ראו רק שחור, והכל מן הגחלת יוצא. כן התורה הזאת אשר לפנינו, ככה התורה גם כן. כי כל מילותיה ואותיותיה כמו גחלת הן, זה שחור. האש היא בפנים, לא רואים אותה. אשר בהצית אותם, אבל אם הם מלהבים אותם, כן כאשר הן, לא, בצית אותם כן כאשר הן, כאשר לוקחים את הגחלת כמו שהיא, לא יראו, כי הם גחלים, וגם כמעט עמומות, כמעט ואין בה אור בכלל. ומי שישתדל לעסוק בה, אבל אם אדם משתדל לעסוק בתורה, והוא לומד וחוזר ומנסה להבין ומתעמק וחוזר עוד פעם ושואל ומתרץ, אז תתלהב מכל עוד שלהבת גדולה, ממולאה בכמה גוונים,
הן הידיעות העומדות צפונות בתוך האות ההיא. בכל אות יש ידיעות עצומות, נפלאות, המון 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 חוכמות שסגורות וסגורות בתוך כל אות. וכשאדם מנסה לחבר אות לאות ולהבין מה שכתוב שם, והוא מנסה באמת להתחבר לזה, זה מתחיל לצאת החוצה, והוא רואה עוד ועוד ועוד, הפוך בה, הפוך, זה כולה בא, התורה נמשלה לדד, מה אדם ממשבר שתמיד מוצא בחלב, או לתאנה, וכבר פירשו זה בספר הזוהר על א' ב'. ואין הדבר משל, הוא אומר, זה לא משל, השלהבת הזו זה לא משל, אלא עצמי כפשוטו ממש, זה ממש אור שיוצא מהגחלת, כי כל האותיות שאנו רואים בתורה, כולן מורות על 22 אורות הנמצאים למעלה. יש למעלה בשמיים 22 אורות, אדירים, עצומים, שמאירים בשמיים למעלה באיזה עולם, והאורות ההם, העליונים, מזהירים על האותיות. האותיות האלה הן מקבלות את אותו האור, ומכאן נמשכה קדושת התורה. מהאור שבתורה נמשכה הקדושה שלה, קדושת ספר תורה, ותפילין, ומזוזות, וכל כתבי הקודש. ולפי הקדושה שבה נכתבים, זה הכל תלוי בסופר, איך שהסופר כותב את ספר התורה, את התפילין, את המזוזות בקדושה, כך תגדל ההשראה וההערה של האורות ההם, הלא תיאותיהם. אדם שמצא סופר אגון, והוא קונה ממנו תפילין, כשהוא מניח תפילין, התפילין האלה מהירים לו. אם זה סתם סופר, אז התפילין מהירים פחות. ואם זה סופר פסוד, זה לא מהיר בכלל. זה הכל תלוי בסופר, איך שהוא חיבר את האותיות עם הקלף. ולכך ספר תורה שיש בו פסול אחד, אם הספר תורה באיזה מחסר לו איזה אות, אחת באיזה מקום, בסוף הפרשיות, הוא קורא עכשיו פרשת בראשית, ובסוף בפרשת כי תבוא חסר לו איזה וו באיזה אות, נפסל כולו, הכל פסול, אין שום אור גם בבראשית. אלא למה? כי אין הערה, עומדת עליו כראוי. צריך את כל האותיות, מחוברים בדיוק, זה כמו פיוזים כאלה, שאם אחד חסר, יש קצר בכל המערכת. חייב להיות הכל שלם, כדי שהאורות יעמדו כראוי, ואז שאתה קורא את זה, אז יוצא האור מכל אות, לפי אותה אות שאתה קורא. אבל כשיש בו פסול אחד, נפסל כולו, כי אין הערה עומדת עליו כראוי, שתימשך ממנו הקדושה לעם, בכוח הקריאה בו. זה לעניין הכתיבה של ספר תורה. אומר רבי נתן, עוד יותר מזה. עוד יותר מזה, גם זה שקורא את, בספר תורה, או ששומע את קריאת התורה, הוא גם צריך לכוון את ליבו לקבל את אור התורה, כדי שזה יאיר ללב שלו. אם הוא לא מכוון לבעל קורא, מה זה עזור? שוב, אין דבר כזה. באמת שאין דבר כזה, יש תמיד איזושהי כוונה, רק שאנחנו מדברים עכשיו כאן. אני מלדיד את העוצמה לידי הכוונה של למות שלא מכוון. כיוון, אם בא לקורא הוא פחות, וכולם שם שרפים ובוערים, אז הם יקבלו מה שהבעל קורא נותן להם. הם לא יכולו להמשיך יותר מזה. כן, כן. יכול להיות. אבל בדרך כלל, מה ההבדל בינינו כבר? יהיה הבעל קורא הכי גרוע, ויבוא השרף הכי גדול, כמה כבר הבדל בינינו? עשה הוא הבעל קורא הפשוט. למה עם ישראל? אני מקשר את עצמי, מכיר את זה? זהו, אנחנו יהודים, עושים פשוט, לא מסתכלים על הדברים האלה. והעיקר שכל אחד ישתדל לחבר את עצמו כמה שהוא יכול. והשני, הקדוש ברוך הוא כבר יחפר. אנחנו לא יכולים לעשות חשבונות כאלה. בראש השנה רואים כן, תחפש שליח ציבור זה, בתורכי המיוחד, שם כן. ובכל השנה לא עושים את ה... שוב, יש לך בעל קורא קבוע, כדאי שיש שומר שבת, ולא חלל שבת, וכן הלאה. אבל לא יוצר מדי. יכול בגלל זה הרבה אנשים נרדמים בקריאת התורה, אין להם מספיק לקבל את האור. אני נרדם בגלל עצמי, לא בגלל הבעל קורא. לא צריך לתלות את זה בשני, זה מה שאני אומר. כל אחד ייקח את זה לעצמו ולא על השני. בכל אופן, זה מה שלמדנו פה עכשיו, שלא כל אדם זוכה שיהיה אצלו אותיות התורה כתובים וקשורים היטב על הספר. כולם לומדים את זה באותו הספר, ואצל אחד זה מחובר, אצל השני זה לא מחובר. כי יש בכלל אותיות פורחות. אפילו שהאותיות, השחור של האותיות קשור ולא פורח, הוא פה, אני רואה אותו, אבל יכול להיות שהאותיות מבפנים כבר פרחו משם. שבנת שברי לוחות, כן, זה רק שברי לוחות, שמשם נמשך השכחה. שמשם נמשך... שאף על פי שאותיות התורה כתובים על הספר, אף על פי כן אינו רואה אורם כלל. זאת אומרת, שכחת התורה, הוא לומד בתורה, הוא יודע כל מה שכתוב, אבל הוא לא זוכר כלום, הוא לא חושב על השם אפילו פעם אחת. שנמשך משברי לוחות, שאומרת מה שהאותיות פרחו מהלוחות, שעדי זה נשברו. עד שיש לפעמים, שרואה בתורה להפך חס ושלום, כיוון שהתורה לא מהירה לו, אז הוא מכניס בתוך התורה את הדמיונות שלו, ואז הוא מוצא את הטעות שלו בתורה. ככה זה, יש לתורה כוח כזה, להראות לבן אדם את הטעות שלו, כאילו שזה התורה. ואז הוא הולך אחרי הטעות שלו במסירות נפש, והוא נעקר מהעולם. אם אינו מכוון את ליבו אל האמת, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, אם לא מבקש לקבל את האור של התורה, זה אמרו חז"ל הרבה, לא חסידי ברסלב, זה היה מקובל הממרה הזו, בברסלב, אדריכני, הורני בעמיתך, הלך בעמיתך, זה הפסוק, הלך בעמיתך,
מדיין אמס, זה ביידיש, החסידי ברסלב גדלו ביידיש, מדיין, עם האמס שלך, אדריכן, נכן, נכן היא באמיתך, באמת שלך, עם האמת שלך, לא עם האמת שלי. היה מעשה, היום קראתי בתמימי דרך, במכתבים של רבי לוי יצחק, הוא מספר שם שהיו שני חסידי ברסלב באומן, שהוא הכיר אותם, והיו אוהבים מאוד מאוד אחד את השני, ונפלה ביניהם מחלוקת גדולה. ונהיה פירוד ביניהם, ושהגיע רבי אברהם בן נחמן לאומן, אז הוא אמר שזה קרה להם מחמת שאין להם התבודדות. וכולם התפלאו על זה, זה היו צדיקים, אנשים גדולים מאוד, אנשים קשרים באמת ויפים, ועם כל אחד היה להם התבודדות כל יום קבוע, בלי שום ספק. ומה זה שהוא התקרב שאין להם התבודדות? אז הוא הסביר שההתבודדות שלהם היה צריך להיות שכשאדם רואה שיש לו מחלוקת עם השני, אז אדריכני באמיתך, עם האמת שלך, בטח אני הולך עם האמת שלי, אז נראה לי שהוא טועה ושצריך לריב איתו, אבל בטח אני טועה, בטח תראה לי את האמת שלך, ששם הכל שלום, הכל שלווה, דרכיה דרכי נועם, כל נתיבותי השלום, למד את האמת שלך, ששם אין מחלוקת. אז אדריכני באמיתך מדיין אמס, עם האמת שלך, אז כשאדם מכוון את ליבו לקבל את האמת של התורה, אז הוא ניצול מזה. אבל אם חס ושלום הוא לא מכוון את ליבו לאמת של התורה, אז הוא רואה בתורה הפוך מהאמת, הוא רואה את הטעות שלו בתוך התורה. זה משה רבנו שהוא כתב את התורה, הוא הקריא לו את התורה, הוא כתב אותה לעם ישראל על הקלף, אז הקדוש ברוך אמר לו נעשה אדם, אז הוא הפסיק, הוא נרתע, הוא לא רצה לכתוב, מה זה נעשה אדם? יגידו שתי רשויות, כתוב נעשה ברבים, מה זה נעשה? יגידו שתי רשויות בשמיים. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, כבר כתוב במקום אחר, כתוב בשמע ישראל, שם לא קנו שם אחד. ומי שרוצה לטעות, יבוא ויתאה. לא אכפת לי שיתאו, לא אכפת לו, הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו שיתאו. מי שלא רוצה את האמת, מי שרוצה את הדמיונות שלו, בבקשה, שיתאה. אז יש מקום בתורה לטעות. והכל, הכל למי שלא מכוון ליבו אל האמת. כדי שיהיה בחירה. כדי שיהיה בחירה, כן. אם אני לא מכוון ליבו אל האמת, כמו שאומרים בותינו זל, זכה, נעשה לו סם חיים. לא זכה, נעשה לו סם מוות. התורה יכולה להיות סם מוות, אדם לומד תורה, הוא בטוח שזהו, תורה אין, הכול הטוב, הכול היה הכי טוב, יהיה הכי טוב, הכול הכי טוב. זה לא פשוט, התורה הזו זה לא דבר פשוט, זה יכול להיות סם מוות, יכול להיות שאתה אוכל רעל. רק במה זה תלוי ברצון, זה תלוי בשביל מה אתה לומד תורה, אתה באמת רוצה תורה בשביל להשתנות, בשביל לבאר את הרע מקרבך, בשביל לבטל את כל האהבות הרעות, אז זה יהיה בסדר. אבל אם לא, אז חס ושלום, עלול להיות הפוך. וכל זה נמשך מהבחינה הנעל. ועיקר ההתקשרות והתחברות או אותיות התורה אל הספר, אז מה עושים באמת שהתחברו האותיות אל הספר? שיהיה לנו ספר תורה שיהיה מהיר, ושלא יהיה שברי כלים, שזה אומנה תיקון שברי לוחות, ועל ידי ניגון וזמרה להשם יתברך. זאת אומרת, תשיר להשם, תשמח בהשם, תודה להשם, תנגן לו. שאת כל השירות והתשבחות שאומרים להשם יתברך, ספר תהילים, זאת אומרת, כל ספר תהילים, שעשה דוד המלך עליו השלום, שכלול מכל עשרה מיני נגינה. כי עיקר התחברות של דברים הרחוקים זה מזה מאוד, שהם כמו שני הפכים, עיקר התחברותם על ידי ניגון. הניגון יש לו את הכוח לחבר את ההפכים יחד, לשים שלום ביניהם. כמו שאמר אדמור זל, שזהו בחינת הפעם ילווה אישי אליי, שאמרה לאה כשנולד לוי. כי לאה היה לה בעיה קשה מאוד עם יעקב אבינו, יעקב אבינו לא רצה אותה, הוא רצה את רחל, ויהב יעקב את רחל. ופתאום הוא קיבל את לאה, אז הוא לא כזה גס רוח לגרש אותה, אבל היה חיסרון באהבה, ולאה כל הזמן חיפשה את הקשר, להעמיק את הקשר עם יעקב, ושהוא ילדה לפני רחל, היא חשבה שזה יועיל, זה לא הועיל, ילדה עוד בן, זה לא הועיל, עכשיו נולד לוי, אמרה פעם ילווה אישי אליי, זה כבר יעזור, למה? כי נולד לוי, שנולד לוי שהוא סיטרא דניגונה, נולד הילד הזה שמגלה את הרוח של הניגון בעולם, הניגון יחבר אותי עם יעקב, כי עיקר הדבקות וההתחברות להשם יתברך, מזה העולם השפל והגשמי והנמוך מאוד, כי פה אנחנו נמצאים בעולם שהוא רחוק מאוד מאותו האור שאנחנו מדברים עליו. מדברים על אור האהבה, זה דבר כזה נפלא, זה דבר כזה עליון, ופה העולם הזה, איפה העולם הזה, איפה האהבה? פה הכל רצח, והכל פה גאווה, והכל אנוכיות. איפה האהבה יש כאן? העיקר ההתחברות, השם דרך, מזה העולם השפל והגשמי והנמוך מאוד הוא על ידי ניגון וזמרה. אם אדם מוכן לבזבז את הזמן שלו, לשיר להשם, לנגן להשם, בפרט בשבת, לשמור על השולחן, לשיר זמירות, שהוא מתפלל, להתפלל לאט לאט, להתפלל בניגון, להתפלל בגעגועים להשם, לעורר את עצמו בניגון וזמרה להשם יתברך, אז הוא יכול להתחבר, הוא יכול באמת להתקשר עם השם יתברך, כמו שרואים בחוש, שאפילו האדם הרחוק מאוד מהשם יתברך, אפילו שהוא יהיה רשע, אפילו שיהיה פושע, ומונח בדיוטה התחתונה, הוא נמצא באהבות רעות, והלב שלו מלא טומאה, שם הוא נמצא, אבל אם הוא רוצה בכל זאת, אם האדם משם מתעורר, והוא רוצה להתקרב להשם יתברך,
על פי רוב, על ידי ניגון יתעורר להשם יתברך. הוא יכול, כן, יש, על ידי הניגון יכול להתעורר להשם. ומזכיר את עצמו, היכן הוא בעולם, פתאום הוא רואה את המקום שהוא נמצא שם, ואז ישבר לבבו, הוא מתגעגע להשם. רק כשהם שומעים הניגון ממנגנים רשעים או קלים המצויים עכשיו, פה גם כן צריך להיזהר. כי אם הניגונה הזו, הנגינה הזו שעכשיו הוא רוצה להתחבר עד להשם במגיע ממנגן רשע, אז מה, אז הוא מקלקל עוד פעם מחדש, כפול. אז אני יוכל להזיק לו ביותר. הניגון הפגום יכול להזיק לו עוד יותר, לנתק אותו. איזה מנגינה של פגום במילים של קודש? הנגינה זה מה שקובע. אבל יש לנו בעיה, קפלט, סב. אז רגע, מה שהרבן רושם שם תורה ג' מה? נו, זה בדיוק תורה ג' כן, אבל אדם שהוא לא זה, אז לאו דווקא הנגן שהוא... אפילו אדם כשר שהוא שר באותו זמן, והוא לא חושב להתחבר לשם על ידי זה. אפשר לכוון את כל זה. המנגן זה לא מבחינת השמיעה. המנגן, יש גם כמה מנגנים, יש כל מיני מנגנים. שהוא בא ומעלה ומעלה ומעלה. יש, הצדיק מנגן, אבל לא כל המנגנים הם צדיקים. עוד פעם, אני אקרא לכם, אני קורא מבפנים, רוב מה שאני אומר זה מבפנים, אני פעם לפעם בשביל שלא יהיה משעמם, אז אני עושה קצת הצגות, אבל עיקר מה שתקשיבו, עיקר מה שאני קורא, זה רבי נתן, חוץ מזה לא פועל כלום, כל השאר, אז אתה יכול לקרוא עוד משפט מרבי נתן, זה מה שעובד, פה יש אור, בדיבורים שלי אין לו, זה כמו בקאמרי, תלך לקאמרי, שעתיים שומע שם אנשים מדברים, אתה צוחק נהנה, אבל שום אור אין שם, ככה זה גם אני, אבל פה נקודת הלכות זה עובד. אם היית רואה זה אור יוצא ממך, לא היית אומר ככה. זה לא אני, זה בדיוק. זה הסוד הגדול. אז עוד פעם, אז על ידי, על פי רוב, אפילו אדם שמונח בדיוטה התחתונה מאוד, על פי רוב, על ידי ניגון, התעורר להשם יתברך, ומזכיר את עצמו הכנו בעולם. רק כששומעים הניגון, הם נגנים רשעים, או קלים, המצויים עכשיו ביותר, אזי יוכל להזיק לו ביותר. המנגן הרשע יכול להזיק לו ביותר, שהשיר אפילו שיר המעלות, זה לא יועיל פה. אז בוא, אז נעשות יחד תפילות. אני לעצמי פוסק, לעצמי, שלא משנה מי שזה יהיה, אם המילים הם קודש, ואני שר ביחד איתו, אז אני שר לשמיים, זה רק שאני לא קשה לשיר לבד. אדם אין לו, הוא לא יודע לנגן, לשיר לבד קשה, אז אני שומע מי שאני שומע בקלטת, ושר איתו ביחד, אז בזה שאני שר ביחד, אני מאמין שזה יעזור, אבל אני לא יודע, זה המצאה שלי, אולי זה לא נכון, אולי ירחם השם, אני עושה... הבעיה שבן אדם שומע את השיר לפעמים בעצבות, אין לו כוח לשיר. אז זה בעיה, אז זה לא טוב, זה לא טוב, זה יפיל אותו עוד יותר. זה לא טוב. צריך למצוא עצה, איך להתחבר לניגון, לזמרה. צריך אולי להגיד לנגנים שהם מקליטים את הדיסקים, שערו בתשובה. זה טוב, זה טוב, זה הרעיל קצת. זה השיר הוא הרגילה. מה? הניגון שהם רושמים, השיר הוא... הניגון, הניגון. לשים להם שם הרגילה. הניגון, הוא לוי, היה מנגן. לשיר גם יעקב היה שם. לפני שהוא מקליט. הניגון, כן, גם שהוא שר בפה, זה גם ניגון. יערו בתשובה, נכון. כן, אפילו שישיר שיר המעלות, אבל אם הוא שר את זה, והכוונה שלו רק של כסף, או בשביל שיהיה חשוב, או שיוכל לפתות אנשים. טוב, אבל כששומעים ניגונים וזמירות מאנשים קשרים באמת, שבדרך כלל שוב נחזור חזרה, חתונות וזה, לא עם די-ג'יי שמפישה מעשים את כל, כמו שאתם יודעים. באמת, אנשים שרים באמת, באים ושרים לשם שמיים, המכוונים לתליבם באמת להשם יתברך, או כשמנגן בעצמו איזה ניגון וכוונתו לשמיים, יכולים להתעורר על איזה מאוד להשם יתברך, כמו ששמעתי מאדמור ז"ל. כי עיקר החיבור והדבקות מעולם הזה הגשמי להשם יתברך, שהוא מרומם ונשגב מאוד, בפרט מי שחטא ונתרחק מאוד מאביו שבשמיים, אדם שהתרחק אז עוד יותר הוא בצרה, הוא רחוק עוד יותר מה שהעולם הזה רחוק, הוא כבר נפל בתוך העולם הזה למטה, אז עיקר החיבור והדבקות הוא על ידי ניגון וזמרה. כמה שהוא פגום יותר, כמה שנפל יותר, הוא צריך יותר למצוא בעצמו כוח לשיר. לשיר ולנגן, ובפרט בתפילה, בפסוקי דה זמרה, לנגן את זה, לשיר את זה, שהוא בנת כל השירות והתשבחות, שאומרים להשם יתברך. ועל כן יעשה דוד המלך כל ספר תהילים שכלול מכל העשרה, מיני נגינה, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, לכן הוא יעשה את ספר תהילים, בשביל ללמד אותנו, לחבר אותנו עם הניגון, לחבר אותנו עם השירה, בשביל זה הוא יעשה את ספר תהילים, כי דוד הוא בנת משיח. שהוא עוסק לתקן פגם שברי לוחות, שבא על ידי חטא העגל, שהיה על ידי פגם הברית, כמו שאמרו בתנו זל, שבעצם פגם, חטא העגל בעצם היה פגם הברית, למרות שזה היה נסתר, כלפי חוץ זה נראה עבודה זרה, ומה זה לא היה קשור לברית בכלל, אבל באמת הפנימיות הכוונה של עם ישראל לא היה לזה, כמו שאמרו בתנו זל, לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא להתיר להם מראות בפרסיה. הכוונה שלה עם הפנימית שנעלמה אפילו מהם בעצמם, היה להגיע על ידי זה לאט לאט למצב שלהתיר להם את הכל. שעל ידי זה היו כל החורבנות כידוע, וזה גרם מכל החורבנות. ודוד שהוא משיח, שעוסק לתקן זאת, שהוא תיקון כל העולמות, על כן יסד ספר תהילים,
שהוא בחינת עשרה מיני נגין, הספר התהילים, זה הספר שמחבר את האותיות עם הלוחות. אדם לומד תורה, מה צריך להגיד תהילים? אתה לומד תורה? האור של התורה, איפה הוא? עם התהילים, התורה תתמלא באור. אבל בלי תהילים, מה אתה לומד? כי על ידי עשרה מיני נגינה, מתקנים שברי לוחות. כי על ידי ניגון, מדבקים ומחברים הלב להשם יתברך מכל מקום שהוא, עד שיוכל לקבל אור אותיות התורה. אז גם הוא מחבר את האור של האותיות התורה אל האותיות, וגם הוא בעצמו על ידי הניגון, מכשיר את עצמו לקבל את אותו האור כשלומד את התורה. בפרט כותבים, הלוח ליבך, שהוא מזהיר אותנו שם, כותבים הלוח ליבך, שרבנו מדבר על היוד והוו של הפה והלב, אז הוא אומר שהוא מוכיח לנו שהלב נקרא וו, אז הוא מביא את הפסוק הזה, כותבים הלוח ליבך, כמו שהלוחות הם וו, גם הלב הוא וו, כותבים הלוח ליבך, הלוח ליבך, הלב הוא לוח, שצריך לכתוב עליו את האותיות התורה. וכמו כן, כפי מה שהלב נמשך אחר השם יתברך, כפי הגעגועים שיש לו, והרצונות שיש לו, אל הקדושה, אל השם יתברך, כמו כן יש כוח ללוחות לסבול, לא אותיות התורה. זה שני דברים, גם מצד אחד האור של התורה נכנס באותיות, וגם הלב שלו יכול לקבל את אותו האור. שני הדברים נעשים על ידי הניגון, שזה מנת תיקון שברי לוחות, שמנת שבירת הלב, כי בלוחות הברית, אז פרחו בשבירת הלוחות, בחטא העגל פרחו האותיות מן הלוחות. אז האותיות פרחו, ושם זה היה רק אור, האותיות של הלוחות היו רק אור, לא היה שם שחור, האותיות היו חקוקות בלוחות, והם פרחו, האור פרח. וגם הלוחות נשברו. אז שני התיקולים נעשים על ידי ספר, על ידי תהילים, על ידי ניגונים, שאדם מנגן את התפילה, שהוא סתם שר שירים להשם, שהוא הולך מזמזם לו איזה שיר, רבנו אמר ללכת לזמזם, לשיר לעצמו, לנגן לעצמו איזה ניגון, וכל אחד מה שמאיר לו, איזה ניגון שמאיר לו, שמקרב אותו להשם יתברך, זה טוב, שזהו, זה מנת רושרים על גרגרותיך, כי הפסוק אומר דבר מצחיק, הוא אומר קושרים על גרגרותיך, כותבי מלוח ליבך. כותבים מלוח ליבך, אפשר להבין, מה זה קושרים על גרגרותיך? הגרגרת זה פה מין עצם כזאת, שהיא עולה ויורדת. מה אפשר לקשור שם? זה מה שהוא אומר, כן, אבל לפני שרבי נתן, לא היינו יודעים מה מדובר, מה אפשר לקשור על הגרגרת? מה, זה פפיון כזה? מה אפשר לקשור שם? אבל זה נקרא קושרים על גרגרותיך, כותבים מלוח ליבך, שנסמכו לזה לזה, כי הגרגרת שהוא הגרון, הוא מוציא כל הנגינה, כי משם יוצאים כל הקולות, שזה נתעדכן מבחינת שברי לוחות, וזהו כשהנגינה שלו לשמיים, שמנגן ומזמר להשם יתברך, כדי לדבק את עצמו להשם יתברך ולתורה. וזהו כושרים על גרגרותיך, שיראה לקשר דברי התורה אל הגרגרת, ששם כל הנגינה, תלמד תורה בנגינה. היינו שכל הקולות הנגינה שלו יהיו לשמיים, התורה שלך תהיה מחוברת עם ניגון, שתנגן גם תורה, לקשר דברי התורה בליבו, ועל ידי זה כותבים על לוח ליבך, אז זה יכתב לו על הלב, כי על ידי זה יזכה שהוא נכתבים ונחקקים אותיות התורה בליבו, שעל ידי זה יש כוח להלוחות ולהספרים לקבל אור אותיות התורה. גם הלוחות וגם הספרים, הכל מקבל את האור של התורה על ידי הניגון שלך. וכשהתקיימו בהם, אז זה גם נשאר בהם, הם לא פורחים משם. שזהו בחינה, תיקון, מה קורה פה? תיקון שברי לוחות. זה תיקון שברי לוחות. אז פסוקי דה זמרה זה תיקון שברי לוחות, פסוקי דה זמרה זה הניגון שעל ידו מתחבר אור התורה עם התורה והלוחות מקבלים את הכוח לסבול את אותו האור. וזהו בנות פסוקי דה זמרה שרואים קודם קריאת שמעה ותפילה. כי אי אפשר לנו לדבק עצמנו להשם יתברך ולכלול בחדותו יתברך ולדבק אליו יתברך בקריאת שמע ותפילה, כי קריאת שמע ותפילה שמגיעות אחרי זה, זה כבר הדבקות כבר ממש בהשם יתברך, אי אפשר לזכות לזה כי אם על ידי שירות ותשבחות. חייב להקדים לזה את הניגון, אדם חושב שיתקרב להשם, שידבק בהשם בלי ניגון, זה לא ילך, אי אפשר. חייבים את זה כדי שיהיה אפשר לקבל את האור של הדבקות. שמבחינת עשרה מיני נגינה, שמבחינת פסוקי דה זמרה, שאומרים מקודם, לכן אומרים את פסוקי דה זמרה לפני ברכות קריאת שמע ותפילה. אבל כן פסוקי דה זמרה, מבחינת חיבור, עשרת הדיברות אל הלוחות, שמבחינת מלוא פום, זה מה שהתחלנו מההתחלה, שזה היוד והוו, שהפנימי, של עשרת הדיברות עם הלוחות, זה מאוד מאוד פנימי, כי עיקר החיבור של האותיות הקדושים של עשרת הדיברות אל הלוחות, על ידי ניגון וזמרה, שמבחינת פסוקי דה זמרה, ועל כן עם עשרה הללויות, כנגד עשרת הדיברות, שהם כנגד עשרה מיני נגינה וכנעל, לכן זה עשר, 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 כנגד אותו היוד, שזה אור האהבה הקדושה, שאותה אנחנו מחפשים, שהיא מתקנת את האהבות הנפולים, את כל התאהבות, מה שאדם אוהב, מה שאסור לאהוב, אז הכל מקבל תיקון על ידי זה, ואז באמת התפילה שלו תפילה, ואז יכולים לשאול בתפילתו, שזה בשביל זה נברא העולם. וזהו, אני קורא עוד קצת, אם תהיו עייפים, תגידו לי. זאת אומרת, שירת הים, שאומרים בכל יום,
קודם קריאת שמע בתפילה, כי זה עוד פלא גדול. מה הכניסו פה שירת הים? באמצע, בפסיקות הזמרה, כבר אמרנו 10 עלולויות, כבר אמרנו תהילים, פתאום שירת הים, קריאת ים, מה נקרא הים? אני עוד לא התעוררתי מהשינה, כבר נקרא הים. השיר הכי גבוה. כן, זה שיר יפה, שיר נחמד, אבל זה ארוך, זה הבעיה שלי. לא, אבל אני אומר, שם... ועוד פעם, כל יום, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. שם שרו את ה... בסדר, שרו גם על הבאר, למה לא שמו שירת הבאר? יותר קצר, יותר נחמד. מה השייכות ששירת הים פה? כי קריאת ים סוף בנת כתיבת ספרים הקדושים של התורה. ופה הוא מתחיל לגלות לנו קצת רבי נתן, שכל העבודה שלו אצל רבנו לכתוב את הספרים, כל מה שרבי נתן עשה זה להמשיך את האור של רבנו לעולם, לדורות הבאים, על ידי הספרים שהוא כתב, הוא אומר, זה כתיבת הספרים, שכותבים ספרים, שרבנו רוצה שהאור שלו יעבור בעולם, הוא כותב ספרים, זה מה שנשאר לנו ממנו. רבנו עצמו תמן את עצמו, נכנס לו באום, נכנס לו על החדר שם למטה, חפר לו איזה חדר, נכנס בפנים, והשאיר לנו רק את הספרים. יש בזה תיקון עמוק מאוד בדבר הזה, שהרבי רצה להעלים את הגוף שלו, שנוכל להתחבר באמת אל הפנימיות של הצדיק, לא אל החיצוניות שלו. ועכשיו נשארו רק הספרים, שזה באמת הפירוש למחלוקת שראיתי לכם קודם בין רב לוי יצחק בנדר ובין רבי נתן, שזה באמת לא מחלוקת. רב נתן אומר לדבר עם הצדיק, כי צריך לדבר עם הצדיק, אבל באמת הצדיק זה לא הגוף של הצדיק, שהרבה אנשים טועים בזה, אלא עיקר הצדיק זה הספרים שלו, לכן רבנו השאיר ספרים והוא עצמו נטמן באדמה, כי עיקר הצדיק זה השכל, הדעת שלו, ולא הגוף שלו, לא האוזניים שלו האלה. זה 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 אור פנימי, ומי שלא מבין את זה אז הוא לא קולט מה שנעשה פה. אז לכן נשארו הספרים האלה, וזה העבודה של רבי נתן היה להמשיך את הדיבור של הצדיק לתוך אותם, לתוך הספרים. כי קריאת ים סוף נת כתיבת ספרים קדושים, הוא אומר זה קשה כמו קריאת ים סוף, לעשות, לכתוב ספר שיכיל בתוכו את האור האדיר הזה של רבנו הקדוש, שזה אור הוא לא שייך לעולם של עכשיו בכלל. רבנו אמר בפירוש, אנחנו לא שייכים לזה עולם של עכשיו, ובאמת רבנו לא היה אמור להתגלות פה בעולם, ולא היה צריך להיוולד פה בעולם. זה לגמרי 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 שינוי של כל מעשה בראשית, שהורידו את הנשמה של הרבי עוד לפני, בתוך הגלות, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. אז זה פלא גדול שהשם עשה, שהוריד נשמת רבנו לפני הזמן, בזמן שעולם עוד תמה ומקולקל, ובאמת המחלוקת בגלל זה, כי אף אחד לא מגלים אותו, לא מבינים אותו, חוץ מלאט לאט, ו-200 שנה מתחילים טיפה להתעורק, ועם ישראל ירד, ונפלו לשול תחתיות, וכולנו שפוכים בלמטה של הזבל, אז אנחנו מתחילים לסוף סוף להגיד, טוב, אז בסדר, רבי נחמן, בסדר, אז אנחנו מתחילים להתעורר, בנים בעלי תשובה, בנים ברסלבים, וזה מתחיל לחזור חזרה עכשיו בחזרה, עד שמיגמר מהר, במהירות עצומה, עכשיו זה יתרבה ויתרבה, כל העולם כולו, ואז יוכל לבוא משיח ולסיים את התיקון. אבל באמת להמשיך את זה למטה, זה כמו קריאת ים סוף. שקריאת ים סוף, נת כתיבת ספרים קדושים של התורה, שהוא דבר נפלא מאוד, שהוא יכולים לצייר אור אותיות התורה על הספר. אך השם יתברך מאהבתו את ישראל, זה הכל אור האהבה הזה, מצמצם אותם בצמצומים נפלאים, עד שיוכלו להצטייר על הספר. רבנו אמר בעצמו, התורה שאני אומר לכם היא נמוכה, אלפים רבבות מדרגות, ממה שאני משיג אותה למעלה. ורק מה, הוא מצמצם אותם. הוא מוריד ומוריד ומוריד עד שנהיה מזה, ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, שיחות הר"ן, ספר עמידות, הכל אורות אדירים שלא התגלו בעולם אף פעם, לא על ידי משה רבנו, לא על ידי רבי שמעון בר יוחאי. זה לא שהם לא ידעו מזה, את האורות בשורשם הם ידעו, אבל לצמצם אותם, להוריד אותם למטה, לא יכלו אז עדיין. ועכשיו פתאום הגיע כזה אור שאפשר לצמצם אותם בצמצומים כאלה שיכולו להצטייר על הספר. וזה מנת קריאת ים סוף, זה ממש כמו קריאת ים סוף. שהוא בפנת יקבוע מים, מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה יבשה, שצריך לצמצם את כל המים למקום אחד ושתראה יבשה, שמשם הנס של קריאת ים סוף, גם קריאת ים סוף נמשך משם, כי קריאת ים סוף מורה על חידוש העולם, שכמו שבשרת הבריאה קיבץ וכינס כל המים למקום אחד, כמו כן בכוחו ציווה גם אתה שקבוע מים, ויבקעו, כדי שיעברו ישראל בתוך הים ביבשה, אז כמו שבבריאת העולם, העולם היה בהתחלה מוצף מים. והקדוש ברוך הוא אסף את המים על ידי דיבור, שאומר, יקבעו המים, נקבצו כל המים לכיוון אחד, למקום אחד, והיבשה התגלתה. גם בקריאת ים סוף היה ככה, שכל המים נקבצו לשני צדדים ונהר היבשה באמצע. וזה מן הצמצום אור התורה, שיוכל זה עולם לסבול אותו. בדיוק תיקון כזה צריך בשביל להמשיך את אור התורה למטה. כי אור התורה בשורשו מנת ים גדול ורחב ידיים.
את ים החוכמה, למעלה בשורש שלו זה ים אדיר, זה אורות כאלה, שמי שנכנס לשם, והוא בעצמו אין לו צמצום מתאים לזה, לשם, אז אם יש לו צוללת או איזה אונייה, אז הוא יכול כן להיכנס לשם, אבל בלי צוללת, בלי ספינה, איך הוא ייכנס בים החוכמה? הוא פשוט ישחק קצת עד שהוא טייף, והוא יטבע שם. אז זה ים גדול, רחב ידיים, ומלא ארץ דעת השם כמים לים מכסים, הדעת זה כמו מים, כמו ים. ומחמת גודל הים של החוכמה, אי אפשר לכנוס לתוכו ולקבל ממנו. אי אפשר לקבל ממנו, כי אם כשמכינים ליבו היטב להשם יתברך, צריך להכין ספינה, צריך להכין את עצמו היטב היטב, שאז השם דבר חומל עליו, כי איזה ספינה יכולה להיכנס לשם? הוא מכין את עצמו כמה שהוא מכין, זה עדיין לא נותן לו שום כוח להיכנס לכזה ים, ים אדיר, ים עמוק, ים סוער. אבל הקדוש ברוך הוא חומל עליו, הוא רואה שהבן אדם רוצה, בן אדם משתדל ומתאמץ ומתדפק על הדלתיים, אז הוא חומל עליו ובדרכיו הנפלאים הוא מצמצם ממי הדעת. הקדוש ברוך הוא פשוט מצמצם את הים של התורה ונותן בים דרך. הוא עושה לו דרך ליהודי הזה שעכשיו מגיע רחוק, רחוק, מקומות רחוקים מאוד. והוא רוצה להתקרב אל השם, רוצה להתחבר לאור האהבה, לבטל את האהבות הרעות שבלב שלו. יש לו עוד מלא אהבות רעות, אבל הוא רוצה לבטל אותם, זה רק על ידי התורה. אז הקדוש ברוך הוא מצמצם לו את המים, את הים, ונותן בים דרך, במים עזים נתיבה, זה מים עזים, יש שם שערות נוראות, יש שם גלים אדירים, כדי שיוכלו התחתונים לקבל ממי הדעת בהדרגה או במידה. והוא מצמצם לנו את זה שנוכל להיכנס לשם ולקבל משם את האור הזה בהדרגה או במידה. וזה מן הצמצום אותיות התורה הקדושה. כי כל אות ואות נמשך ממעיין הנובע, ממעיין היוצא מבית השם. זה מגיע ממקום עליון ונורא מאוד, ששם האורות הם אדירים, שם האורות הם שורפים. אבל בכל זאת, מאהבת ישראל המכינים ליבם להשם יתברך, כשהקדוש ברוך הוא רואה שיהודי רוצה ומכין את עצמו, הוא עומד בהתבודדות, אפילו שאין לו דיבורים, והוא רוצה לדבר, ומה שיוצא לו, מה שמצליח לו, הוא מדבר, וכמה שזה קשה, והוא מרגיש שהוא רחוק, אם כל זה הוא ממשיך, ולא מתייאש, ולא מתעייף, אז הוא רואה שיהודי מכין את ליבו להשם יתברך, הוא נותן כוח באות, שיוכל לצמצם יד החוכמה, ים החוכמה, הוא נותן באותיות כוח לקבל את האורות ההם, כדי שנוכל לעבור בו. שנוכל לקרוא את האות הזאת ולקבל, להתחבר אל ים החוכמה ולעבור בו לינק מאור התורה. ועל ידי האות הזו הוא מאיר בבן אדם אור כשהוא יכול לקבל. ועל כן זכו ישראל בהשגות נורות בשעת קריאת ים סוף. בדיוק בשביל זה, כשעברו בים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, שהשיגו שם השגות נוראות, כי הקריאה של המים הגשמיים היה ביחד עם הקריאה של המים העליונים. כי קריאת ים סוף מבחינת בקיאת ממי הדעת, לידי צמצומים נפלאים של אותיות התורה, כדי שנוכל לעבור דרך שם ולשאוב משם. אז כל התורה כולה שמונחת לפנינו, זה הכל הכל, זה, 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 זה ים סוף כשהוא פתוח. פשוט פתחו לנו את ים סוף ושמו את זה לפנינו, ואמרו תעבור, תיכנס לים, תקפוץ לים. ובתוך הים, אם לאדם יש רצון, אז באמת מתחבר אור התורה, אל אותיות התורה, ואז זה מאיר לו. בין שהוא לא משלומד לקוטי מורן, או שלומד רמח"ל, כל ספר קדוש. ונאז ושאבתם מים בששון ממעייני הישועה. מה זה מים בששון ממעייני הישועה? תרגומו, מתרגם לנו, תרגם את הפסוק הזה, יונתן בן עוזיאל. ושאבתם מים בששון ממעייני הישועה, ותקבלו נולפן חדת מבחירי צדיקי העם. שתקבלו לימוד חדש מבחירי הצדיקים. שאבתם מים בששון, מים בששון זה לימוד חדש. שהתורה מתחדשת כל הזמן, יש חידושי תורה נפלאים שמתחדשים מדור לדור, וכל פעם מתגלים אורות חדשים בתורה הקדושה, מבחירי צדיקיה, ממעייני הישועה, זה נקרא מעיין הישועה, צדיק נקרא מעיין, כמו שאמרנו, שזה מעיין נחל נובע, מקור חוכמה, זה המקור של החוכמה, ונמשך משם לימוד חדש, שעל הלימוד הזה נאמר, שבתם מים בששון, ממעייני הישועה, כי ידי הששון והנגינה והזמרה, על ידי זה אדם מתחבר לאור הזה, והוא מקבל אור כזה שלא היה בעולם עד עכשיו, שאפילו הוא יכול לדעת זה להמשיך את אור האהבה אל הלב שלו, לבטל את כל האהבות הרעות, לצאת מכל התאוות. וזה שכתוב בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש גם כאן מרמז על התיקון הזה, שיהיה באחרית הימים, יהיה תיקון נפלא כזה, שלא היה אפילו בקריאת ים סוף. וזה שכתוב בזוהר הקדוש, ובגלות הקדמה, בגלות הראשונה, במטה דילך, אתה משה רבנו, במטה שלך, בזה ימה, קראת את הים. בגלות הראשונה קראת את הים על ידי המטה שלך, בגלות הבטרה, בגלות האחרונה, בקנה דיו קולמוסה, בקולמוס, בקנה שלך, לא עם המטה, למשה רבנו היה מטה 10 עמות, זה היה 6 מטר האורך של המטה של משה רבנו שהוא נטע על הים, עשה את זה עם כל האותות, את כל המופתים, זה היה מטה ענק, אבל בגלות הבטרה בקנה דילך במטה הקטן הזה, בקולמוס אתה כותב איתו, בזיימא דאורייתא, אתה תקרא את ים התורה,
אתה תכתוב חידושי תורה כאלה, שיקראו את ים התורה, שיכניסו את אור התורה לתוך האותיות, להמשיך את זה לאנשים שנמצאים במצרים, שרוצים לצאת ממצרים, כל מי שאפילו בגלות האחרונה, יותר גרוע ממצרים, הרבה יותר גרוע, כי במצרים לא ירדו ל-50 שערי תומה, אנחנו כבר בתוך 50 שערי תומה, אבל בגלות הזו יקרא לנו הים, על ידי האותיות התורה, על ידי הקולמוס של רבי נתן, על ידי זה נקרא ים התורה, ועל ידי זה מאיר עכשיו אור התורה לכל אחד שרוצה לצאת, כי הקולמוס שכותב דברי תורה על הספר, מנת קריאת ים סוף, כל רגע אדם קורא ליקוטי הלכות, הוא עובר בתוך הים ביבשה, אנחנו יושבים פה ולומדים, יש עמודים של מים על ידינו, אנחנו עוברים בפנים, והאורות מהירים, ולכן אמרו שירה על הים, לכן אמרו שירה על הים, כי התגלה כזה אור, שאפשר להמשיך את אור התורה למקומות הכי נמוכים, אז אמרו שירה, פרצה מהם שירה, כי עיקר הדבקות והחיבור של אותיות התורה, על הספר, זאת אומרת, קריאת ים סוף, על ידי שירה ונגינה, לכן הם ראו שמאיר האור, אז לכן מיד אמרו שירה, כי לקבל את האור זה על ידי שירה, לכן תקנו שירת הים בפסוקי דה זמרה, שנדע שהאור נמצא, וכבר קראו לנו את הים, רק צריך להגיד שירה על קריאת הים, ואז יכאן תחבר האור עם הלב, ימשך אור האהבה שבדעת, יבטל את כל האהבות הרעות, ונזכה בזאת השם, להידבק בהשם לנצח נצחים, אמן ואמן.